שלום חברים, רציתי להראות לכם דרך מגניבה איך לעשות תמונה תלת מימד מתמונה אחת, משהו בסגנון כזה. אם תרכיבו את המשקפיים תוכלו לראות. זו דרך שנותנת לי שליטה לבחור שהחלק הזה למשל יהיה הרבה יותר קרוב מהחלק הזה והרקע יהיה ממש רחוק. אנחנו יוצרים את זה דרך משהו שנקרא מפה, שהלבן הוא מקדימה, השחור הוא בסוף, והאפורים הם צבעי ביניים. נכניס תמונה של HDR, של רכב. HDR זה הגדלת טווח דינמי. מה שאני עושה עכשיו, פותח שכבה חדשה, ומסמן את הרכב בצורה מאוד מהירה. אין לנו יותר מדי זמן, כי יוטיוב נותנים לנו רק 10 דקות. אז נעשה את זה ממש בצורה גסה. כמה שיותר תשקיעו, זה יצא הרבה יותר יפה וזה יצא ממש מגניב. אפשר לעשות עבודות עם שליטה ממש יפה. אפשר לעשות אפילו משהו בסגנון סרט האבטר. ממש יפה. טוב, מה שיש לנו כאן זה משהו כזה. אנחנו נצבע את זה ללבן. טוב, זה לא נראה טוב. אני אעשה שנייה. אם כבר עושים טוטוריאל, אז נשקיע בו טיפה. יופי. נניח, יש לנו את הרכב. את הרכב עצמו, אני לא אצבע אותו ממש בלבן. אני אצבע אותו בפרפר כזה. אני יכול אפילו, כן, נצבע אותו באפור. אני רוצה שכן הוא יהיה קרוב יותר, אבל שהוא לא יהיה הכי קרוב, כי ברכב עצמו יש חלקים שאני מאוד רוצה לבלוט. אז אנחנו נבחר מברשת, ניקח או מברשת שחורה או לבנה. כרגע ניקח את הלבנה, ואני אשים, במקום שזה יהיה על 100%, אני אשים נניח על 50, 20, תלוי כמה אנחנו רוצים להבליט. אני שם אותה שלא תהיה הכי רכה בעולם, אבל גם לא תהיה הכי קשה, ואני צובע את החלקים עצמם שאני רוצה שהם יהיו קצת יותר בולטים מתוך הרכב עצמו. אפשר לשחק פה כמה שתהיה יותר השקעה, זה יצא הרבה יותר מגניב. אני לא אעשה עכשיו את כל החלקים, כי באמת אין יותר מדי זמן, אבל אנחנו נעשה משהו כזה. יופי. עד עכשיו, עם הרכב, יש לנו את זה. בסדר? יש את החלקים האלה שהם יהיו הכי בולטים, זה קצת פחות, זה קצת יותר. עם זה אני יכול עכשיו לשים את החלקים השחורים שאני רוצה שיהיו. אני יכול כבר לקבוע לו שהחלק הזה של המנוע, אני טיפה אחליש את זה כדי שנראה את התמונה מתחת, שהחלק הזה של המנוע יהיה כמעט הכי כהה. אני אעשה לו, נצבע אותו לשחור, נעשה את זה רק בשכבה חדשה. נצבע אותו לשחור, כדי שהוא לא יהיה הכי שחור. אני אולי טיפה יוריד לו את האופסיטי, נראה ככה מגניב. יופי. ניקח מברשת שחורה, ונעשה את אותו דבר רק עם שחורים. אם פה עשינו לבן, אני יכול פה לעשות את זה ממש בשקע. זה יותר שקוע. אפשר פה את החלקים האלה לעשות גם בשקע. נעשה את זה רק בשכבה חדשה. ובעצם ככה אני עובר על כל הרכב.
על כל החלקים שאני רוצה שהם יהיו ממש קיים, אני ממש מכה. חלקים שאני רוצה שיהיו יותר קרובים אלינו או יותר רחוקים מאיתנו, אני יכול להרחיק. אפשר לעשות משהו כזה, שזה יהיה ממש רחוק. ומה שיצרנו עכשיו, בצורה מאוד מאוד מהירה, זה נראה משהו כזה. בסדר? לא הכי יפה, אבל מהזמן הקטן שיש לנו. את הרקע אני צובע בשחור, אני לא רוצה שהוא יבלוט בכלל. ואת החלקים שנמצאים בתוך הרקע אני יכול גם לשלוט עליהם קצת. אני יכול את הדגל הזה לעשות אותו קצת יותר חלש. אני אקח מברשת לבנה, אעשה אותו נניח 30%, ניתן לו את העמוד. אני יכול אפילו לעשות אותו טיפה יותר חזק. ואת הדגל בתוך העמוד גם נצבע. יופי. נעשה אפילו אולי רצפה. משהו כזה, כדי שהרכב לא ירחף לנו. מצוין. מה שיש לנו עכשיו, זה נראה משהו כזה. הכל פה ב100%, מצוין. יופי. אנחנו נכנסים לצ'אנלים, בוחרים, לא משנה איזה מהם, כפתור ימני, דופליקט, ועושים לו שיפתח לנו את זה בשכבה חדשה, ניתן לו שם car map נניח, נפתחה לנו שכבה חדשה, אתם רואים, זה דף חדש, אני אעשה אותו שמור כ-PSD בדקסטופ וסייב. זהו, לא צריכים אותו, אני סוגר אותו. כרגע את כל מה שעשינו את המסכות אפשר למחוק, אפשר לזרוק, אני אוהב בדרך כלל לשים אותם בתוך תיקייה אחת ולהסתיר אותם, ואני עומד כרגע על התמונה של המכונית. נכנס לצ'אנלים. מה שעובד ככה, הצ'אנלים, האדום, השמאלי, הוא שמאל, הירוק או הכחול במשקפיים, המג'נטה, הוא בצד ימין. זה מה שאנחנו נעשה גם עכשיו. אנחנו ניקח את האדום, נעמוד על הצ'אנל האדום, ניכנס לפילטר, דיסטורט ודיספלייס מפ או דיספלייס, כאן אין מספיק מקום. ייפתח לנו מין חלון כזה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, בהוריזונטל אנחנו ניתן לו שילך שמאלה, ניתן לו נניח -5, בוורטיקל אנחנו לא צריכים ממש תנועה, 0, ואת ההגדרות האלה נשאיר אותן כמו שהן, ונעשה אוקיי. מה שאנחנו עכשיו שמים לו, אנחנו שמים לו את המפה של הקר. אני חושב שזה זה. כן. אנחנו שמים לו את המפה של הקר. ובבלו אנחנו שמים בדיוק את אותו דבר, רק ההפך. שמנו 5, -5, אנחנו נשים לו עכשיו כאן 5. ניקח את התמונה של הקר, ואתם רואים איזושהי תנועה. אם אנחנו שמים עכשיו ב-RGB, וואלה, קיבלנו את התמונה שלנו בתלת מימד. אתם יכולים להסתכל, זה נראה ממש ממש מגניב, זה נראה טוב, והכי כיף הוא שאני יכול ממש לשלוט על זה ולתת את האובייקטים שאני רוצה להבליט. כמה שיותר נשקיע, כמה שיותר נעמוד על חלקים קטנים, הבלטות, יצא הרבה הרבה יותר יפה והרבה יותר ריאליסטי. אז זה הטוטוריאל שלי, שמי ניב, ואני מקווה שעזרתי קצת. להתראות.